אז שלום לכולם, אתם בסרטון ראשון של How to, והיום אני רוצה לעשות לכם הקדמה לכל מה שיהיה בערוץ. אז דבר ראשון, מה שיהיה בערוץ זה הדרכה ליוטיוברים מתחילים, בחירת שם לערוץ, מה זה מונטיזציה ואיך מפעילים אותה, איך עורכים סרטון במחשב ואיך עורכים סרטון בטלפון, איך לעצב תמונות של לוגו, איך לשים סימן מים, כל הדברים שיוטיוברים צריכים. אז זה כל מה שאני רוצה להגיד. אני מאוד מקווה שאתם תאהבו את הערוץ הזה. תיתנו סאב, תירשמו לערוץ, תיתנו לייק לסרטונים שאהבתם, ואני מקווה מאוד שהערוץ הזה יעזור לכם. טוב, אז אני מקווה מאוד שתהנו. ואם אתם רוצים שאני אתחיל על סרטון ראשון, אני כבר החלטתי מה אני רוצה לעשות. אז לאחר הסרטון הראשון של בחירת שם לערוץ, אני רוצה שאתם תכתבו בתגובות של הסרטון הזה איזה בעיות יש לכם ואתם רוצים שאני אעשה עליהם סרטון. טוב, אז ביי. להיום.